תשמור בכל שעה כל רגע, תזכור את הילדים. מלך עוזר, מושיע ומנגן, מלך שומר על כל עם ישראל, האל הגדול, הגיבור והנורא, המלך שעונה לכולם בצרה. מלך עוזר, מושיע ומנגן, ונצא לחוב לרקוד, זה הכל וכולם יעשו לנו כבוד. הלו הלו משטרה, יש פה שוד הלילה, גונב לה את הלב שמישהו יעצור אותי. בסוף יהיה טוב, אז בואו נצא לחום לרקוד. זה הכל, זה הכל מה ביקשתי. ורבי נחמן, טס היום אליך, קשה לי בלעדיך, אני אוהב אותך. יביא בך שמחה, יפיק בך אורות, רבנו רבי נחמן הוא צדיק כל הדורות. תיתן רק אהבה, תצעק את התפילות, רבנו רבי נחמן יסוד את הבעיות. אתה חייב לראות רבי תזכור את הילדים. מלך עוזר, מושיע ומנגן,